אז ברוכים הבאים ללמה SMP עונה 3 פרק 1. טוב, אז פה לא הצלחתי לעשות ששמעו, אבל פה אתם תראו כסף, לא יודע, משהו מצחיק שעשינו לאחד השחקנים בשרת. טוב, אז ברוכים הבאים לחדשות למה SMP, והיום יש לנו את ירין, בוא נקרא. אוקיי, ירין, אז איך אתה מרגיש מזה שזימנת לרותם ורדן בבייס? עכשיו בוא נתחיל, זה לא זימנת, זה הבאתי, וכל זה היה מהשקעה בטוב לב, וגם רציתי להטריל אותו, והבאתי לו מתנה קראפטינג טייבל, ואחרי זה שראיתי לו קראפטינג טייבל בבית, שאני ממש לא שמתי, אז חצבתי את זה. אוקיי, אני שמתי את זה. טוב, אז לפני שמסיימים את התוכנית, אז מזג האוויר של היום... תוסו לי מהבניין! רק לסגת! כבוד! לסגת!